קודם כל ליצור. כמובן שאת היצירות הראשונות שלי עשיתי בנייר. אחרי כשנתיים בערך, 2010, יש לי כבר מעל 100 דגמים מקוריים משלי, הצגתי בשלוש תערוכות, אחת באור עקיבא, שנייה במעגן מיכאל והשלישית בחולון, כן, פה. אני מנהל מועדון החובבים של המרכז הישראלי לאוריגמי. אני סגן עורך במגזין האונליין האמריקאי של אוריגמי USA, לאוריגמי כמובן, ואני יש לי גם טור קבוע במגזין הבריטי על ביקורות נייר. אני כותב ביקורות על סוגי נייר שונים. אבל היות שאני איש פריפריה, ועם כל הכבוד לחולון, אתה לא מציג בתל אביב, אז זה לא ממש נחשב, ויצאתי למסע חיפוש של גלריות, שאגב, רובן הסתיימו עוד לפני שהתחילו, ואלה שכן הצלחתי להגיע אליהם, פחות או יותר סיימו את המפגש באמירה, אל תתקשר אלינו, ואנחנו מבטיחים לא להתקשר אליך. הייתי די מיואש, אני מודה. והמציאות יוצרת ליחד עם זאת רגעים קסומים, ואחד מהם היה, האמת שזה התחיל הרבה לפני, זה הכי הקטן, אחי הקטן אוהב לאכול ירקות אורגניים, רק כאלה כאלה הוא אוכל, והוא גם מאמין בשיטת החינוך האנתרופוסופית. וזה מזל גדול, למה זה מזל גדול? כי הסתבר שהבת שלו, שחר, לומדת באותו גן עם מיה. וכשהוא שמע שאני מחפש גלריה בתל אביב, עלה על דעתו שאחד ההורים של מיה, הוא פתח, זה הייתה גלריה בתל אביב, ומתוך אותה אחוות הורים שחולקים את אותו גן של ילדיהם, הוא אמר לי, תגיד לו שגיד לי, גילי אמר לך להתקשר אליך. אני שלחתי אותך. הייתה לי מספר טלפון, וכשהסתכלתי כתוב שם גל גאון. התקשרתי לגל גאון, אבא של מיה, שבע פעמים הוא ביטל לי את הפגישה, פחות או יותר שלוש דקות לפני שיצאתי מהבית, זה היה בימים הטובים. בפגישה השמינית, פשוט החלטתי שאני לא עונה לטלפון. גם אם הוא מתקשר, אני לא עונה, אני נוסע, אני מגיע לדלת, דופק, נחמני 32 ונכנס פנימה. 34. זה הרגע שבו אני מגלה שהעולם של הגלריות בעצם מחולק לשניים. גלריה אחת היא סוג מסוג של אומנות, ויש גלריה לייצור. והדקות הזאת כאיש צבא שרק לפני שנתיים השתפר, בורחת מהרגישות שלי, וגל מסביר לי שבעצם הדברים שאני עושה הם מרתקים, הם מרגשים, יש בהם כישרון רב, אבל זה לא רלוונטי כי הוא גלריה לייצור. ואם אני רוצה להציג בגלריה שלו, יש לי בערך חודשיים, כי זה היה אוגוסט, והוא דיבר על אוקטובר, שהוא פותח, עושה עוד אחת מהפתיחות שלו. אם אני אוכל להביא עד אז מנורות, אז הוא יציג אותי. אבל, אז קודם כל אמרתי כן, כי קודם כל יש לי חודשיים בבית, יש לי גם סכין חיתוך וגם סוטר גדול, אז מה יכול להיות בעיה? ויצאתי לדרכי כשאני מחפש פתרונות של איך עושים מנורות. אז הייתי אצל זגורי, והייתי באיקאה, ואמרתי מנורות. ושוב, באותו רצף של רגעים קסומים, מגיע לפתיחה בחור בשם אלוי צרפתי, שמחליט לעשות מנורות, את הליין הבא שלו, מנורות אוריגמי. אנחנו מדברים על נובמבר 2010, ובאפריל 2011 כבר יש קולקציית מנורות נרחבת, חמש סוגי מנורות שונים, משני דגמי אוריגמי, אחד מהם היה הדגם הזה. הדגם השני היה הדגם הזה. ופתאום אילן גריבי, שרצה להיות אומן אוריגמי בינלאומי, וחשב בכלל על יפן, מרים את הראש ורואה שמילאנו לפניו, במאי, סליחה, אפריל 2011, בשבוע העיצוב של מילאנו, המנורות של אקווה מוצגות, בעיצוב של אומן האוריגמי אילן גריבי. עכשיו, ההצלחה הזאת בעולם העיצוב מרתקת אותי, מרגשת אותי, זה תחום שמאוד מדבר אליי, כי אני אוהב לעבוד עם הידיים, אבל אני מהר מאוד מגלה שאולי יש הרבה מעצבי מוצר שנהנים להשתמש בטכניקה של אוריגמי, אבל יש מעט מאוד אנשי אוריגמי שהופכים להיות מעצבי מוצר, והסיבה היא מאוד פשוטה, הנייר שאנחנו משתמשים בו, החומר שאנחנו כל כך אוהבים אותו, יש לו מגבלות קשות להפוך להיות מוצר. בתקופה ארוכה גל מנסה לשכנע אותי להקשיח ניירות, וכשאני מנסה אני נתקל במחסום הבלתי אוויר של נייר מוקשח, מאבד את כל היופי שלו, את כל הניירתיות שלו, גם בחזרות לא הצלחתי להגיד את המילה הזאת. אבל בלי התחושה הזאת, אני מבין שאני בכלל במסלול של טעות, והרבה יותר חכם במקום לנסות ולקפל חומרים, נייר ולנסות להקשיח אותו, אולי עדיף לי בכלל להתחיל לקפל חומר קשיח. אז איך מקפלים חומרים קשיחים?
מסתבר שגם פה הפתרון תמון אך ורק בטכניקה. ואני מתחיל במסע מחקר די מטורף, של לנסות ולהבין איך מקבלים חומרים שונים. אולי לפני זה, אולי עוד אחד מסודות ההצלחה שלי, זה האומץ להגיד כן לפני שאתה מספיק לחשוב על התשובה באמת. אם אתה מתחיל לחשוב על התשובה, אז ברור שאתה צריך להגיד לא. מעבר למנורות שאמרתי לגל כן, עוד לפני שהספקתי להבין מה אני אומר, לפני כשנה וחצי פנה אליי אלון ברנוביץ' עם שאלה אם אני מסוגל להכין קיר שמורכב ממראות מקופלות, אוסף של מראות מקופלות בצורה גיאומטרית מחזורית, ועליהם פשוט מוטבע דיוקן של דוקסית מהמאה ה-16. אז קודם כל אמרתי כן. ואחר כך, כשהגלריה נכנסה לעניין, ביחד עם המשרד האדריכלי, התחלנו לחשוב איך עושים את זה, אז אחר כך באמת גם הגיע הפתרון, הרבה אגב בזכות פרעיון של גל, לעשות את זה עם חורים של, על המתכת המקופלת. אז כן, גלריית הבית שלי היא הגלריה של גל גאון. הגלריה מתמחה בלעשות פרויקטים custom made שמייצרים אתגרים די מורכבים. וזה החלק שאני הכי שמח לקראתו, כי כשאתה מוצא בפני פאזל, אז האתגר וההצלחה אחריו הרבה יותר מרגשים ובעלי משמעות. אנחנו, אחרי בעצם 3 שנים של מחקר, שבו ניסיתי להבין איך אפשר לקפל עץ, יש לי, אני מכיר לפחות 5 שיטות שונות לקפל עץ, לא אחת מהן אגב, עוד מעט יסתיים. אני מקפל מתכות, תכף אני אגיע למתכות. זה אם היה יותר קטן, היה יכול להיות הבעת. אני מקבל מתכות בשתי טכניקות שונות. טכניקה אחת מתמקדת בצריבה כימית, שזה תהליך שבו אני רק שולח שרטוט למפעל, איפה שיש פה את הדרך, זה גם טוב. בעצם הטבעת הזאת, אין שום דרך לייצר אותה שלא על ידי קיפול. אם הייתם מנסים לצקת אותה, היא לא הייתה שומרת על רמת הברק שיש לה כרגע. והדרך היחידה להשיג את זה היא פשוט ללטש אותה כשהיא עדיין במצב השטוח. עכשיו, זה לא הופך להיות זה, יש פה איפשהו שהוא עשה פה בלגן. אז זה הופך להיות זה, באמת, אחד לאחד. אני לא אקפל את זה עכשיו, קיפלתי כרגע את זה. הטכניקה השנייה היא טכניקה שמערבת חיתוך לייזר, ואיתה אני עושה את העבודות בקנה מידה הרבה יותר גדול, לא בקנה מידה של סנטימטרים, אלא בקנה מידה של מטרים, אפילו עשרות מטרים, אם הייתם בפארק בבלי לפני 3 שנים, 2 שנים. טיפול נירוסטה, העבודה שניתנה הבוקר לסמי גם כן באותה טכניקה. שמתי לעצמי חזון להגיע ליפן תוך 10 שנים, היום שפרשתי מצה"ל, בתור אומן אוריגמי בינלאומי. לפני 2 שנים הזמינו אותי לפולין. זה קרוב, זה כמעט כל אותם האותיות של יפן נמצאות בפולין. באותה שנה הזמינו אותי גם לכנס האיטלקי, והשנה אני מוזמן לכנס הצרפתי. זה אומר שאני כנראה צריך לעדכן את החזון שלי. כשהייתי ילד, היה לי חלום, הוא די מוזר, אני מודה, שמישהו מהממשל האמריקאי יחליט שצריך לאסוף את כל הילדים החכמים מכל העולם ויזמין את כולנו למחנה במערב ארצות הברית, חייב להיות במערב הקבוע, ילמדו אותנו לרכב על סוסים, וחיכיתי.
לא הגיע הטלפון, בדיוק כמו ההבטחה האלמותית, עד גיל 21 תגיע לירח, לא כמה. לא זה ולא זה. ולעומת זאת, לפני 3 חודשים, קיבלתי מכתב, אימייל, מחברה שנקראת אוריילי, שמזמינה אותי לכנס שנקרא סייפו, בכנס שמאורגן על ידי חברת פרסום שנקראת אוריילי, ביחד עם דיסקאברי וגוגל העולמית, הוא קורא בפאלו אלטו בסן פרנסיסקו, שזה מערב ארצות הברית, והוא בכלל מיועד למדענים וטכנולוגיים, אבל הם אוהבים לטבל את המרקם האנושי ואנשי רוח, יוצרים, אומנים, סופרים וכן הלאה. והשנה מתוך 250 האורחים, שרובם הם אגב מדענים הארדקור, כאלה שמטפלים במחלת הפרקינסון וכאלה שבודקים עד כמה חורים שחורים משפיעים על מבנה הגלקסיה שלנו, אז מתוך כל האורחים האלה, בקטגוריה ובסקציית אנשי הרוח, הם בחרו בקוסם אפולו מאנגליה, בלוגר אחד אמריקאי, ואומן מעצב אוריגמי בישראל. ואם זה לא מדליק, אז אני לא יודע משהו. זהו, אפשר לעלות מוזיקה. מוזיקה.